קונצ'ביץ', ועכשיו הוא גם אף החוצה. סמית במקום רקוצ'ביץ'. ואמרתי קודם בפריגיים עם עודד קטש, אתה חושב על השחקנים שעשו את המרד נגד איבנוביץ' בטאו. וידאל, בריג'וני, רקוצ'ביץ', לכולם פחות טוב בקבוצות שהם הגיעו אליהם. אז יכול להיות שדיקטטורה נאורה יותר טובה ממה שקורה אצל התאמן. אתה אומר, יש אנשים שמגיע להם. קיצון שם מסתבך, הוא מאבד את הכדור, צ'רלס סמית ראשון. מה קרה בחילוף שבו יצא רקוצ'ביץ'. תראה את זה, רקוצ'ביץ' והתאמן. כן, רקוצ'ביץ'.